צריכים להבין, רבותיי, אפילו עשב, שטרות העומד, הוא לא יכול לעמוד לבד. יש לו חיות אלוקית, עשב, ברזל, שולחן, כיסא, מה שאתה רוצה. אין בלי חיות אלוקית. הטישו הזה, אם אין פה חיות אלוקית, הוא מתבטל מהמציאות שלו. הוא לא יכול לחיות או להיות במציאות אם אין לו חיות אלוקית. אז בכל דבר יש חיות אלוקית. אז אם אלה צריכים להבין שכשאתה מדבר על אומה, אז יש לה שר. וכמו של אומה של השר, גם לעשב יש שר. אין לך כל עשב ועשב שאין לך מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. שמעתם? הכל זה מציאות אלוקית, רבותיי, כל מה שאתה רואה, אתה רואה נמלה, יש מלאך. הגמרא אומרת, אדם, מסכת מגילה, דף ג' עמוד א', כותבת, תדע לך, אם אדם מרגיש פתאום פחד, אף על גב די הוא לא חזה, מה זה לחזה? למה פתאום הוא פחד? אפילו שאתה לא יודע ממה אתה פוחד, המזל שלך הרגיש, רש"י אומר, מי זה המזל? שרו של כל אדם ואדם בשמיים, יש לך מלאך שנמצא איתך, והוא הרגיש, ולכן אתה חש את הפחד הזה. אבל זה לא סתם, יש תגובות מלמעלה. אנחנו חושבים שהדברים הם גשמיים, ואנחנו לא מבינים שיש משהו מלמעלה.